אני רוצה לפתוח דווקא באדם שאינו איתנו כבר, מורנו ורבנו, כשאני מדברת כאן אל הדור הוותיק, אליעזר שמאלי, סופר, כותב בדבר לילדים שאנחנו גדלנו עליו, ומחנך, ולמעשה מייסד הטיבוע. יש לו זכות ראשונים בכל הנושא של הטיבוע. שמאלי כתב הרבה ספרים, ואתם יכולים היום, מי עושה לי כאן כל מיני חושך? אז אני צריכה לעבור הנה? אוקיי. אני רואה, בסדר. שמאלי נולד ב-1901 במקום שהיום הוא אוקראינה, נפטר ב-85, כך שרובנו הוותיקים זכינו להכירו. הוא כתב הרבה ספרים והכניס לנו מושגים מאוד מיוחדים כמו טיבוע, לא מצאתי את זה כתוב בשום כתבה אחרת. הוא הכניס לנו את המושג מסעי הציפורים, לאורך כל הספרים והכתבות שלו זה מסעי הציפורים, והדבר הכי נחמד זה שהוא קרא לעבודה הזאת שהולכים לראות ציפורים, הוא קרא לזה הסתכלות בציפורים, ומצאתי את זה גם אצל עמוד זהבי ואצל שלום במכתבים וברשימות הראשונות שלהם, שהם כותבים כך, הסתכלויות בציפורים, דוח של הסתכלויות בציפורים, מאוד מצא חן בעיניי. באחרית ימיו, הוא היה בבית אבות ברמת אביב, הוא נהגתי לבקרו, הרגשתי שאני ממשיכת הדרך, ובמיוחד הדרך של להיות הרבה בשדה, אני קיבוצניקית וחינכתי את כל הדורות תמיד בחוץ, לא אהבתי אף פעם את הארבע קירות, וביקרתי אותו, ובאחרית ימיו הוא אמר, תשמעי, כאן בחוץ תסתכלי, יש שם גושי בטון ענקיים, קוראים לזה אוניברסיטה. ספרי לי כמה אנשים בכלל ניגשים לשדה, לירוק, לעשב, לציפור, לפרח, מכל הגוש בטון הזה. והרגשתי עליו קצת אכזבה שהפיינה את זה. אמר לי עוד, יש לי פה, אני שומר את הניירות הראשונים, את כל כתבי היד לקראת הספרים שלי, ואת כל הרישומי טיבוע. קחי את זה, יש פה מזוודה. ותיקים בטח זוכרים, שחורה מקרטון עם זוויות ברזל, זוכרים כזאת? קחי את המזוודה הזאת, תכניסי לשם כל מה שאת יכולה, ושמרי על זה, כי את היחידה שבינתיים מתעניינת. עוזי אחריי נדמה לי גם קיבל קצת חומר. והוא נתן לי, ואני לא ישנתי שני לילות, בשקיקה קראתי את כל מה שכתוב, כיוון שאז ריכזתי את הטיבוע באבו כביר, מיד אספתי את הנתונים על הטבעות שהיו ובדקתי אם יש המידע ממציאת הטבעת ויום הטיבוע, והתכתבתי עם חוץ לארץ, וכאן המקום להזכיר את זהבה תמיר זיכרונה לברכה, שהייתה מזכירה במכון, שהיא עזרה לנו עם האנגלית ועם המכתבים, כי מה אנחנו עם השפה הזאת. לאט לאט אספתי חומר ואתם יכולים לראות אותו פה, והחומרים האלה של אליעזר שמאלי היו למעשה הראשונים אודות הטיבוע. אנחנו רואים ב-1937, התאריכים פה חשובים, ב-1937 כבר היו לו טבעות. איך הם היו? הוא למד בברלין שנתיים מדעי הטבע, וביקר ברוזיטין, שזו תחנת ספרות ותיקה, ושם הוא קיבל את הרצון לפתח את זה בארץ. כשהוא הגיע חזרה ב-1936, הוא ביקש מבודנהיימר, זיכרונו לברכה, אישור להנפיק טבעות. אני לא יודעת בדיוק, כאן המקום אולי, אם אמרתי שזה מספרים, אז אולי אמוץ יוסיף מאיפה הטבעות הראשונות שמונפק עליהם ירושלים. בכל אופן, הנה המספרים. עמוץ, הנפיקו את זה באוניברסיטה? לא, אני סידרתי את זה עם מישהו שעושה סמלים. אוקיי, עמוץ מספר שהוא סידר את זה עם מישהו שעושה סמלים. בכל אופן, הטבעות הראשונות זה היברו יוניברסיטי וירושלים, בלי ישראל, זה עוד היה ארץ ישראל אז, פלסטינה. והנה אנחנו רואים פה רשימה שמנחם זהרוני,
גם כן מורה ומדריך רציני לטבע, הוא קיבל, היה שותף בנושא הטיבוע, הוא קיבל טבעות, והנה הרשימה של הטבעות הירושלמיות. הלאה. כאן אהרוני, החתום מטה, בשנת 44, כותב למנהל בית ספר בנהלל, בכפר מלל, שם לימד שמאלי בין היתר, והוא מדווח לו על טבעת שנמצאה מטובעת היברו יוניברסיטי ג'רוזלם. ענני נא בחסדך הרך או הרב, איזו ציפור טיבעת בטבעת הזאת, מוסרי הטבעת מחכים לתשובה, אוהבך הנאמן אהרוני. וכאן אנחנו רואים את הנתונים מי מצא את הטבעת הזאת, וגם כן בכתב יד של אהרוני. זה היה במזוודה השחורה, שואלים אותי מאיפה, מהמזוודה השחורה של סמולי שלקחתי לשמור. הלאה. פה אנחנו רואים התחלה, כמעט הטופס הראשון של טבעת שנמצאה מחול, היחסים בין ארץ אחרת וישראל, משנת 36, טובעה, ב-38 נמצאה בכפר יחזקאל, ושם היה המקום הנוסף ששמאלי לימד בכפר ילדים, על יד אפולה, כן. ומה שמעניין, שהכתובת בכל המכתבים האלה זה פלסטינה. מי שירצה לראות בתסוגה, אני שמתי מעטפה אחת שרואים יפה איך פלסטינה מככבת שם. הלאה. כאן אנחנו רואים עוד מספר טבעות ירושלמיות שהוא שלח לזהרוני. הוא כתב בדיוק כמו שצריך, איזה טבעות, למי נמסרו. הלאה. וכאן אנחנו רואים תרומה נחמדה, שולחת איה, אשתו של מנחם זהרוני, לא, בעצם איה כתובה, אבל... לא הבנתי, מה לעשות? מישהו שעומד על מעבר חצייה, בבקשה. לפתור את הבעיה בזריזות. ביואיק אומרים. טוב, הוא לא ימצא אותו. לא בטוח, זה מאיתנו? אני לא בטוחה, לא יודעת. אין אני יודע אם השתתפות של חצי לירה ארץ ישראלית, לי, בהוצאותיך לטיבוע ציפורים, תקל עליך את העול החומרי של המפעל הנעל, הטיבוע המפעל, אבל מוטב מעט מאשר לא כלום, ונהיה אנו הראשונים שנתחיל במצוות עזרה מדעית זו. כתוב לי כיצד לשלוח לך את הכסף. האפשר בבולים? אז הנה תרומה ראשונה שמתועדת על תרומה לטיבוע. הלאה. עוד מציאת טבעת, ואת הכל כתבו במכתבים. הוא היה, כאן אני רוצה להדגיש, הוא היה כתובת כמעט הבלעדית לכל הנושא של טיבוע, לכידות, מציאת ציפורים. הלאה. וכאן עוד מציאה על יד אקו של, איך אומרים, פרבר או פרבר ממכון הביולוגי בחיפה? פרבר. פרבר, פרבר. הלאה. הנה אנחנו רואים מעטפה של מכתב שכתוב פה פלסטינה. ווגל ורטה, פוגל ורטה זה התחנה, תחנת מחקר, כפר ילדים, אפולה, בית ספר אגריקלצ'ר סקול, חיפה, פלסטינה. וזה הגיע, לא מיקוד ולא רחוב. ואני רוצה לסיים במכתב, יעל בואי תקריא. מכתב שנמצא בארכיון של אליעזר סמולי, והוא בעצם מיועד
מקום הטיבוע בגרמניה, הלגולנד, נכתב בזיכרון יעקב ב-11 לאפריל, שימו לב לתאריך, בדיוק היום ב-1937. אני מתכבד להציג בפניכם הזדמנות שאני ממלא את חובתי, אני מתנצלת על העברית, זאת עברית של 1937. בהזדמנות זו שממלא אני את חובתי ומודיעכם בדבר החסידה שהגיעה לידיי ונשאה את הטבעת מספר 215603. אני, יעקב אפשטיין, שדרך אגב היה בן בית אצלנו בזיכרון יעקב, אני יעקב אפשטיין, בן לדת היהודית, יליד הארץ והמושבה זיכרון יעקב, וצפר, ממלא אני תפקיד של שומר רוכב ראשי בשדות ובמקום והסביבה. בגיל של 40 שנים, לפני 55 שנים, באו למקום השומם הזה הוריי מרומניה. הם באו מתוך אידיאל להקים את ההריסות והשממות של הארץ, של ארץ ישראל, ובמשך השנים הנעל הפך המקום ממדבר שומם וחרב ליישוב חי ופורח המונה 1,500 נפש. אדמת הרים וטרשים הפכה כרמים ופרדסים. וזהו הסמל של בניין המולדת היהודית על ידי העם היהודי הנגאל מגלות חשיכה לחירות ואור. ביום שבת, בתאריך 3/4/1937, סיירתי את השדות בסביבת המושבה זיכרון יעקב, במקום הנקרא עמק הגפן. ירדה שם שיירה של חסידות ממרומי שמיים אל המקום הזה, והתחילה לסייר את המקום. ובתאריך 4/4/1937, ראיתי שוב את אותה שיירה במקום אחר, וביניהם חסידה שהייתה מפגרת. ניגשתי אליה ותפסתיה בידיי ומצאתיה במצב של התעלפות. על רגלה מצאתי טבעת אלומיניום, נושאת את הכתובת שלכם ואת המספר 215603, וכן להחזיר תחוף. טיפלתי בחסידה במשך 6 ימים ורציתי להשיב את רוחה ולהחיותה בכדי להזווה לנפשה ולהחזירה אליכם עם סמל מיוחד של בניין ארץ ישראל העברית, אבל לצערי החסידה מתה. לאחר היום השישי איבדה את כוחותיה. כ"ח לחודש ניסן תף ריש צדיק זין, 9/4/1937. אני מרשה לעצמי להשאיר בידיי את הטבעת הזאת למזכרת, ויהיה לכם אסיר תודה אם תועילו לאשר לי את קבלת מכתבי זה. בכבוד רב, יעקב אפשטיין, זיכרון יעקב, ארץ ישראל. אחרי שראיתי מכתב כזה, כמובן מבקשים תרגום לגרמנית, כי מי כותב לגרמניה בעברית? הציונים האלה. מצאתי מי שיכתוב בגרמנית, כתבתי, חיכיתי, הייתי סקרנית, ובין השאר הלכתי לחפש מי זה יעקב אפשטיין בזיכרון יעקב, ומצאתיו, חי ופועל, מדריך ומסביר בבית הראשונים במושבה, ואני באה אליו ואני אומרת כך וכך, אני אומרת אני מתעניינת בחסידות, החלטתי להפתיע אותו ולראות מה הוא יגיד, אני מתעניינת בחסידות, מה אתה יודע על איזה חסידות, איך הן עוברות, איפה, הוא אומר למה את שואלת אותי? אמרתי מצאתי איזה רישום שאתה קשור לחסידה, משהו ככה, אז הוא אומר לי בחומרה, את לא תגלי אם אני אגיד לך? אמרתי, עד סוף חייך אני לא אגלה. עכשיו הוא לא איתנו, אז אני מגלה. אז מה הוא מספר לי? אנחנו אגודת השומר, החלוצים, קיבלנו רובים והיינו צריכים לתרגל אותם ולהתאמן. איפה הולכים להתאמן? רואים שיירת חסידות ושוט! ואז נופלת אחת, לא בשדות ולא בגפנים, בשטח שהתאמנו. אז לא גיליתי כל השנים, שמרתי על האמון,
ועכשיו אני מגלה לכם שככה התנהגו הראשונים, וזה אחת מהטבעות הראשונות שעשו לנו את זה. אני פה מסיימת על סמולי, כי אני חושבת ש... ואני ממליצה לכולם לקרוא את ספריו. הוא טען, הוא נתן לי את האחרונים שעוד היו חדשים בחבילה, הוא טען אף אחד לא ירצה לקרוא את זה, אף אחד לא ירצה, ממליצה מאוד. אז תודה רבה.